תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. אפשר שעולמנו יהיה יותר אופטימי, שנחייך יותר, שנפחק חזק מבלי מעצור, שנרדוף אחר הטוב ולא הרע, שנלמד לקבל ולהקשיב ולא לאטום או לחסום, שנרבה לעזור, לכבד, לברך ולא לקלל, שנהיה סבלניים וסבלניים אחד לשני, שנעביר את היום בשלווה ולא בדאגה, שהקמטים שיגיעו יהיו בגלל חדוות החיים ולא מעמקות, שהאחווה וערך החברות תישמר, שהזוגיות לא תתפורר, שהדת תחיל ויחילו אותה, ששנאת אחים תיגדע, שהכוס המלאה לא תתרוקן, שנדע גם לפרגן, לומר תודה, בבקשה, סליחה, ולא למה מי אתה, שנזכור את הדברים הקטנים לברכה, שנדע לחמול, להקשיב, לוותר על האגו המיותר הזה, או מניע נסתר, שנקבל דברים בהבנה, ולא נקשה עורף, שנאחד ולא נפריד, שנושיט יד ולא נסתור אותה, שנעודד, נפרה, נלמד ונלמד, שנהיה קול עמוק ולא אקו רדוד. זה אפשרי בכלל לחשוב שכל מה שציינתי לא איזה פנטזיה מטופסת של איזה סרט מדיסני. אמר פעם ג'ון לנון בשירו, תדמיינו עולם כזה, גם אם יקראו לכם חולמים. והי, זה עדיף מלא לדמיין בכלל, לא? תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.